מכבי חיפה התחזקה בשוער, במגנים, בחלוצים. כן. בהם מרכז השדה לא התחזקו. להפך, נחלשו. תגיד, ראובן, אנחנו מדברים על כך עוד מתחילת העונה שעברה, לפני תחילת העונה שחסר 6. אני חשבתי ש6 יביאו שחקן ראשון, ועד עכשיו לא הביאו. אני מתפלא על כך. אבל הוא אוהב את גוני, הוא חשב שגוני מספיק טוב. אז הוא חשב, נו. נכון. וגוני לא כזה... דורון ציין את זה ראשון, כבר, אתה יודע, לפני חודש וחצי. הוא אמר שהמאמן, מהרגע שהוא חתם, הוא אמר שהמאמן יתרשם מגוני נאור, וכרגע הוא לא רוצה קשר אחורי, אלא הוא מאמין בגוני נאור. אבל גם גוני נאור צריך תחרות בסוף, מה? כן, אני מניח, לא, אבל גם כקשר בהרכב, קשר מוביל, הוא הבין, בחודש האחרון הוא הבין שזה לא השחקן שיכול לקחת את מכבי חיפה קדימה, יכול להיות שהוא יכול להישאר ברוטציה, גוני נאור, אבל זה... אז רגע, דורון, יגיע שחקן לשם, דורון? למשבצת הזו? כן, אמרנו שנפל להם שם הסימון.